אנחנו נדבר בקטע של המצגת, אז עידן שקדי שהיה גם יזם השבוע, אנחנו נדבר עם מה? לא צריך. שומעים אותי? בסדר, מעולה. ככה, האמת שקצת היה התקלה לבוא לדבר פה, אז א', אני לא הכנתי למצגת ארוכה, אז הרווחתם. וגם חפרתי לכם כל השבוע, אז אני אקצר לכם את היום. אז כמו שאתם בטח הספקתם לראות, אני כותב פוסטים מאוד ארוכים, אבל בסוף אני נוהג לתמצת אותם בכמה highlights. אז עכשיו אני אוותר על החלק הארוך ואני אדלג די מהר ל-highlights. ולמעשה אני רוצה להתמקד בעסקה הראשונה שלי, שגם, שוב, מי שקרא אז כתבתי עליה, שהעסקה, אני אתחיל מהסוף, היא עסקת הפסד. היא עסקה, אני באמת שאני צריך לעשות החישוב של כמה הפסדתי שם, אבל אגב, העסקה, עוד לא קיבלתי את התשלום, אבל היא נסגרה השבוע, אני מקווה לקבל את, את הכסף עליה. העסקה שהתחילה לפני 4 שנים. 4 שנים, קליבלנד, לא... הרבה שנים רציתי להשקיע, ראיתי כל מיני פרסמות, נדלן קוסטה ריקה, נדלן בלא יודע איפה, ותמיד פחדתי, הכל נראה לי כמו הונאה אחת גדולה, כמו שאני מניח שיש פה כאלה שאולי בפורום אתם מבינים שזה יכול להיות, אבל לפני שנכנסתם לפורום גם חשבתם שזה בעיקר הונאות. עד שהייתי חבר שמפרסם נדלן בארצות הברית, אמרתי, טוב, אם חבר שלי עושה את זה, אז מה, אני בטוח זה לא הונאה, כאילו בטוח הוא לא יעבוד עליי. ובאמת אמרתי, טוב, סיכון עסקי תמיד יש. וזה מי ש... אתם מדברים עם מישהו שאומר לכם, זה עסקה, חבל הזמן, אין סיכוי להפסיד בה, אל תאמינו, תברכו ישר, אין דבר כזה. כל עסקה יכולה גם להיכשל, בדיוק כמו שיכולה להצליח, אין פה, אין קסמים, זה עסקה. אם מישהו פה יש לו ניסיון עצמאי בכל עסק אחר, אתם יודעים שעסק לפעמים מצליח ולפעמים לא מצליח, אז זה אותו עסק, רק שזה בתים וזה יכול להיות מקולת, זה לא משנה. אז התחלנו את התהליך, לקחנו בערך שנה, אני ועוד שותף, עד שמרגע שהתחלנו להתעסק בזה, עד שצאנו לדרך ושמנו את הכסף, קנינו בנכס הראשון. נכס ב-$35,000 בערך, בקליבלנד אמרתי. על פניו היה נראה נכס מבטיח, תשואה של פוטנציאלית של 13%. עם אופציה לעסקת rent to own, שאמרו רק להגדיל את התשואה עם מימוש אחרי 3 שנים. אמרו לנו שהנכס כבר עם דייר בפנים, והכל טוב. שוב, אירוע על פניו, עסקה מהסרטים. נכנסנו לעסקה, פתאום אין דייר. הוא כנראה עזב קצת לפני שקיבלנו את הנכס לידינו. כמו ששילמנו רק כולל שיפוץ כמובן. אחרי כמה זמן מבינים שאין דייר, לוקח הרבה זמן שנכנס דייר, נכנס דייר, שנה ראשונה, באמת, חבל על הזמן, גם עסקת rent to own באמת, באמת עשינו 14% נטו לפני מס. שנה מדהימה, היינו בעננים, פתאום אתה רואה שהכל עסקה מושלמת. עכשיו, אני תמיד אומר בנדלן, אז כשהולך, הולך, וכשלא הולך, לא הולך. אין מה לעשות, שהולך אז הכל טוב, אתה מבסוט מהחיים, שלא הולך, אתה מרגיש שדפקו אותך ושהכל חרה. אז אמרנו, טוב, בינתיים הכל בסדר, הנה הדברים הסתדרו, קצת חבלי לידה, כל מה שאמרו לנו וכל התירוצים בהתחלה, זה אמיתי, פתאום זה באמת מצליח. עברה שנה, דייר הפסיק לשלם, התחיל תהליך אביקשן, התחילו הוצאות, כמובן שהוא יצא, הרס את כל הנכס בדרך החוצה, שיפוץ ראשון, עוד איזה כמה אלפי דולרים. מכניסים דייר נוסף, גם הוא לא משלם, מ-day one הוא לא משלם, מתחילים eviction, מוציאים אותו, כמובן עוד שיפוץ מאוד גדול, פה אנחנו כבר בערך 2.5 שנים אפשר להגיד בתוך ההשקעה. ופה כבר מתחילים להיות דברים מוזרים, פה כבר אנחנו נדרשים לשלם מעבר לכל ההוצאות כמובן של הנכס, של מיסים, יוטיליטיז, כל זה שאין דייר, אתה צריך לשלם. פתאום, ככה לא כך ברור אם יש דייר בנכס או אין דייר בנכס, לא מקבלים כל כך פידבק מהחברה.
מהחברה שעבדנו איתה. שואלים שאלות, אומרים צריך לבדוק עם חברת הניהול, לא מבינים למה חברת הניהול לא עונה, כל מיני דברים לא ברורים, ולמעשה בערך 8 חודשים לא קיבלנו מענה. זאת אומרת, המענה מתחמק כל הזמן, בלי תשובות אמיתיות. אחרי 8 חודשים בערך שהתחלנו לצעוק וקצת להיות יותר תקיפים, אז הבנו שהדייר, שהיה איזה עניין עם החברת ניהול, שלא תפעלה נכון את הנכס, והם החליפו, ומישהו דפק אותם, ויש פה כל מיני איזה סיפור שאיכשהו נקלענו אליו. והציעו לנו, אמרו לנו, יאללה, אנחנו נעזור לכם לצאת מהעסקה הזאת כמה שיותר טוב וכמה שיותר מהר. זרמנו עם זה, עברה לה עוד איזה, אני יודע, חצי שנה, אולי כבר אפילו שנה מאז, והבנו שמהם לא תבוא הישועה. אז גם התחלתי, לפני זה התחלתי גם אני קצת יותר להיכנס לעניינים, אמרתי, בסדר, הבנתי את השטנץ שלהם, נתחיל לבד, פניתי לחברת הניהול באופן עצמאי, פניתי למתווך, ישר לקבל הערכות נזקים על הבית, לא אמרתי, אבל באמצע היה שיימנו עוד כסף לשיפוצים, הבנתי את מצב הבית. בקיצור, מפה לשם, בסוף מכרנו אותו, מהרגע שהעלינו אותו לשוק, אגב, הוא נמכר ככה, פחות מחודש לדעתי הוא היה בשוק ונמכר, כמובן במחיר שלא היה אפשר לסרב, כי כל יום שהוא אצלנו רק עולה לנו יותר כסף מאשר אנחנו נמכור אותו במחיר מוזל. אז הוא נמכר מהר, ופה נגמרה העסקה. אבל אני לא סיפרתי את כל זה בשביל להגיד לכם כמה עסקה לא טובה או להבריח אתכם מהעסק, אלא כמה דברים חשובים שלדעתי תמרורי הזרה של לשים לב. אגב, גם אם אתם עובדים עם יזם כזה או אחר, וגם אם אתם עובדים לבד, תמרורי הזרה הם אותם תמרורי הזרה. וככה, קודם כל, שיפוצים. תדרשו לראות, קודם כל, כמה הצעות מחיר. לראות בעיניים את ההצעת מחיר. בסדר? אם אתם עכשיו יזמים ועושים לבד, או התחלתם לדבר עם חברת ניהול, וחברת ניהול מצא לכם קבלן, או לא יודע מה, תבקשו לראות בעיניים שלכם, תוודאו שהקבלן שחתום על הצעת מחיר וכל הפירוט, שהוא בן אדם אמיתי, ולא איזה מישהו שכתב לכם איזה, המציא לכם איזה משהו, תראו כמה הצעות, תבחרו את ההצעה, שתיקחו חלק בקבלת ההחלטות, או לפחות תבינו למה קיבלו את ההחלטה הזאת. קבלה מהשיפוץ. אני עד היום לא בטוח שאת השיפוצים שעשו בבית שלנו, באמת עשו אותם. אני אומר לכם את זה ככה, אני לא בטוח. הקבלות שקיבלנו היו, קיבלנו קבלות. עם הלוגו של החברה. לא עם הלוגו של הקבלן. זאת אומרת, תחת סיפורים שהם שילמו לקבלן, ואנחנו כאילו משלמים להם. זה נורות הזרה שאולי אני, עכשיו שאני מספר את זה באינטונציה הזאת, ככה זה נשמע לכם, בוא נה, איך לא חשבו על זה, או כאילו זה ברור מאליו, אבל כשאתם בתוך העסקה ורק רוצים שהשיפוץ יקרה כמה שיותר מהר, בשביל להכניס דייר כמה שיותר מהר, ויש חברה מנוסה שעושה את זה, אז אתם לפעמים רצים על זה, אז לשים לב, תוודאו שהדברים אמיתיים. תמונות ווידאו מהשיפוץ, לא רק קבלה, שיצלם לך הקבלן או חברת, או שיצלמו לך מטבע. צודק, צודק, עובדות, רק שתמונות. ממש הוא שם דלת, שם מדבר. נכון. בדיוק, תוודאו שבדרכים שלכם, שזה באמת הנכס שלכם, אם יש לכם אפשרות להביא מישהו צד שלישי, ניטרלי, שקחו מישהו אחר שאתם מכירים מהפורום שנמצא באזור, בטוח שכמעט כל אבן שתזרקו בארצות הברית, מישהו בפורום נמצא שם לפחות באיזשהו חודש במהלך השנה, שילך לצלם לכם תמונה, תשלמו לו קצת כסף, שילך לצלם לכם תמונה. באמת יעשה לכם, יחסוך לכם הרבה כאב ראש. שני דיירים מפונים, נורת הזרה, משהו לא עובד. אני לא אומר, יכול להיות שבאמת, ביש מזל, שני דיירים נפלתם. אבל תבדקו את עצמכם, תבדקו את חברת הניהול, תבדקו את הסינון שחברת הניהול עושה. אולי חברת הניהול לא, הסינון שהיא עושה הוא לא מתאים. אני דיברתי עם החברת ניהול, שעכשיו אני עובד איתה, שאלו אותי, תגיד, הקריטריונים שלנו לבחירת דייר מספקים אותך, או שאתה רוצה להוסיף עוד קריטריונים של עצמך? זו שאלה שלא שאלו אותי בחברת ניהול הקודמת. הם פתלחו על הקריטריונים שלהם ורצו. פה פתאום מישהו שואל אותי, מה אני רוצה? איזה דיירים אני מחפש? זה state of mind אחר לגמרי. השני דיירים מפונים,
דגל, תבדקו. מה לגבי סקשן 8 באזור? סקשן 8 קיים? לא שקלתם בשלב הזה לעשות? כאילו, לראות את היתרונות שלו מהבחינה הזאת, שזה דייר שבטוח משלם, שיש לו רקורד? קודם כל זה לא היה סקשן 8 הדייר הזה. הבנתי את זה, אני שואל אם באזור יש אופציה, ואם שקלתם את האופציה. לא שקלנו את האופציה, לא פסלנו את האופציה אם היו מציעים לנו את זה, אבל היינו כל כך לא מעורבים במה שקורה שם, שזאת הייתה הטעות מספר אחת, בסדר? שהיינו מעורבים, כאילו זה במאקרו, זאת הייתה הטעות. אבל סקשן 8, לא שקלנו. לא שלא בא בחשבון. היום יש לי דייר את סקשן 8 היום, נהדרת, משלמת יום יום, כל חודש, הכל טוב. אבל... אוקיי, אם באמת שזו פסקה ראשונה, ש... דבר אחרון, יזם שלא זמין, או מישהו שעובד איתכם שהוא לא זמין. אם הוא לא זמין, הוא לא נותן לכם מענה, מורח אתכם עם כל מיני תשובות, תהיו מספיק ערניים, אל תחכו 8 חודשים. יותר מדי זמן. בסדר, אתם תצעקו יותר מוקדם ותפעלו יותר מוקדם. לא לחכות כל כך הרבה זמן, זה הרבה יותר, אתם מפסידים הרבה יותר מאשר סתם השכר דירה שלא נכנס. יש הפסד הרבה יותר גדול מסביב לזה, כן, וכל ההוצאות הנלוות, ותלוי איפה הבית, אבל אם זה במקומות קרים, אז הנזקים, אם אתם נכנסים לעונת החורף, הנזקים שזה יוצר, הם היסטריים, ובאמת, להתרחק מזה כמה שיותר מהר. לא, אז תהיו ערניים. אני לא אומר, אני... עסקה ראשונה שהייתה לא טובה, שוב, אני לא מספר את זה כדי להבריח או להפחיד אף אחד, אלא ככה שישב לכם בראש, א', לא הכל ורוד. בסדר? נדלן ארצות הברית, מי שחולם פה על איזה חלום התעשרות מהיר, זה לא... קחו דברים בפרופורציות, אפשר להגיע לזה, לוקח זמן, צריך לבנות את זה לאט לאט, לבנות את הסיסטם שלכם, תבחרו טוב את האנשים שאתם עובדים איתם, תבדקו אותם, זה לא חייב להיות מישהו עכשיו שסגר מאות או אלפי עסקאות בחייו, זה יכול להיות כל בן אדם שאתם סומכים עליו, שנראה לכם שהוא ישקיע בשבילכם, ויש לו אינטרס שתצליחו. זהו, אז זה הניסיון שלי, לשמחתי העסקה הזאת כבר אפשר להגיד מאחורינו. אני... מילה על עצמי, אז אני, כמו שכתוב פה מאחוריי, בכוונה מגדיר את זה, משקיע יזם, מנווה משקיעים, אני קודם כל משקיע, בסדר? אני חושב שכל יזם פה הוא קודם כל משקיע. מהעסקה הזאת צמחתי. זה לא, אני, זה אמת, אני אומר על עצמי, זה לא מובן מאליו. העסקה הזאת נכנסנו אליה ב-state of mind, שהיא יכולה גם לא להצליח, אנחנו כמובן לא מייחלים לזה, אבל זו עסקה לימודית, ואנחנו רוצים שהיא תצליח, אבל מבחינתנו, היא מקפצה, ואמרתי קודם למישהו בחוץ, אני לא זוכר כבר למי אמרתי, שמוצלחת או לא מוצלחת, בלי העסקה הזאת לא הייתי עושה מה שאני עושה היום. וגם אם הייתה עסקה הכי מוצלחת, וגם אם הייתה כישלון יותר חרוץ, יותר נחרץ מזה, אם לא הייתי עושה אותה, לא הייתי איפה שאני היום. אז קודם כל, תשקיעו, תפצו למים. תשקיעו סכום שאתם יודעים שהוא סכום, הוא שכר לימוד. כמו שאתם יכולים לשלם עכשיו לרוברט שמין את הכסף שהוא לוקח, קחו, תקנו דירה. בסדר? תעשו משהו, תעשו צעד. לא תצליחו, לא יהיה כמו שציפיתם. חשבו מסלול מחדש, ותמשיכו הלאה. אז תתחילו, תשקיעו, תיזמו. זהו, ואני גם מלווה משקיעים היום, אז אם בא לכם. איזה אזור. תודה רבה על כל הפרגון, אגב, זה באמת כיף גדול. מה אתה נותן בתור מלווה משקיעים? טוב, זה, אני לא יודע אם להשאיר את כולם בשביל זה, אני אענה בקצרה ואם תרצה הרחבה נרחיב, בסדר? אז בעצם את כל השלבים, החל משלב של ניתוח העסקאות
למצוא לך בעצם את העסקה המתאימה לך, שבהתאם למה שאתה מחפש, לא בכך העסקה הכי טובה, אלא הכי טובה בשבילך. ועד השלב של הכנסת דייר וקצת ליווי אחרי, וכמובן אפשר גם להמשיך ליווי במידת הרצון של המשקיע. עוד שאלות, משהו? כמה מכרנו בסוף? 31,000. תודה רבה לכולם.